לא לחתוך? לא לחתוך. סוגיית ברית המילה מעסיקה כיום יותר ויותר הורים בישראל, ויש רבים שאינם מקבלים את טקס ברית המילה כמובן מאליו. הנה רני כשר מחבר הספר מחשבה שנייה על ברית מילה. לא יודעת אם השם שלך, אני לא יודעת אם... תראו איזה עובי. נולדתי איתו, לא בחרתי אותו. כן, מילה. מילה זה לא. לא, זה לא מילה, זה... הרבה מילים. מחזיק הרבה מאוד מילים על מילה. 575 עמודים. 580 עמודים. כן, וזה אחרי הקיצור. אני מניחה שזה מתחיל מסיפור אישי. כמו תמיד, לפני כמעט 20 שנה, הבן השלישי שלי שנולד, אחרי בת ושני בנים, עליתי על איזשהו מאמר מארצות הברית, שמספר למה לא כדאי מבחינה רפואית לעשות ברית מילה. אשתי הייתה בחודש הרביעי להריונה, לא ידענו אם בן או בת, אנחנו לא בדקנו אף פעם. אמרתי לה, אחרי שקראתי את המאמר, אם בן, אין ברית. לקח כמה דקות והיא בעצם הסכימה, ולקח לי אחר כך ממש הרבה זמן כדי לשכנע את עצמי, את המשפחה הקרובה. קראתי, תרגמתי, הוצאתי אלון, ובמשך השנים התבשל בי הרצון שאנשים ידעו את מה שאני למדתי ושיוכלו להחליט. ואכן, לפני כמעט שנתיים, באמצעות פרויקט Head Start, גייסתי מספיק אנשים שהבנתי שיש למי לכתוב את הספר. התיישבתי שנה ביחד עם עוד העיסוקים אחרים שלי וכתבתי את הספר הזה. צעד אחרון, שנייה רגע, שני בנים מלת, נכון? נכון. מה השתנה בין... את שני הבנים שמלתי כי פשוט לא הייתי שם, לא חשבתי, לא בררתי, לא ידעתי, לא שאלתי, הייתי עיוור, הייתי חרש, ופשוט לא ידעתי כלום. פשוט לא בחרתי. היית יהודי טוב? יכול להיות, אני לא בטוח שאני לא יהודי טוב עכשיו. בכל מקרה, אני חושב שהמטרה, ועכשיו פתחתי עוד פרויקט Head Start שקוראים לו מדברים, חייבים לדבר על ברית המילה, כי אני חושב שהנושא הזה לא מספיק מדברים עליו. למה זה כל כך חשוב בעיניך? למה זה כל כך דרמטי? אוקיי, בגיל 8 ימים עושים בתינוק מעשה, הוא לא מרגיש אותו, לא באמת, זה לא דרמה, הרי זה לא דרמה. קודם כל הוא מאוד מרגיש אותו, אתה רואה על התגובות שלו, גם החיצוניות, גם הפיזיולוגיות, הוא מאוד מרגיש אותו, זה מאוד כואב, אי אפשר להלחש מבחינה פיזיולוגית, מפני שהעצבים הם בפנים, ואם אפשר להגיע רק לעצב אחד. תראו, אפילו הרמב"ם, ודרך אגב בספר שלי, הפרק הכי גדול הוא הפרק על היהדות, והרמב"ם עצמו אומר, אין זו שריטה בשוק או קביעה בזרוע, אלא דבר שהיה קשה מאוד מאוד. הרמב"ם גם אמר בפירוש, הוא לא הראשון, אבל הוא מהראשונים שאמר שהסיבה העיקרית היא להחליש את האיבר ולהקטין את ההנאה או את התאווה, הוא קרא לזה תאווה. מבחינתו זה היה לגיטימי. אני לא חושב שזה לגיטימי היום להחליט החלטות כאלה משמעותיות על תינוק, אבל זה לגיטימי. למרות שכשאתה מחליט על תינוק, ואני שם עכשיו את כל המסע של המסורת והיהדות והשייכות והכל הזה בצד לרגע, רק מטעמים תועלתיים, עדיף לעשות את זה בגיל 8 ימים, ולא שבגיל 13 או 18 בן אדם יעשה את זה כאשר בן אדם עושה את זה מבחירה, קודם כל זה בהרדמה כללית, שנית זה מבחירה, והוא אחראי על מעשיו. במקרה הזה אני חושב לפי דעתי, וזה מה שאני בחרתי, החלטתי לא למול, ואמרתי, אם הילדים שלי ירצו לעבור ברית מילה כאשר יהיו בוגרים מספיק, בבקשה זה טיעון מאוד בעייתי בעיניי, אני חייבת להגיד לך. אנחנו מנהלים בחבר'ה שלנו, הרבה בנים נולדים בזמן האחרון, אנחנו מנהלים את הדיון הזה, ואנחנו אומרים, מצד אחד אתה לא רוצה לגזור עליו שונות, ומצד שני להגיד, אם הוא ירצה לעבור ברית מילה, איזה גבר, זאת אומרת, באחוזים, איזה גבר ירצה בגיל 14, בגיל 18, בגיל יותר מאוחר. נכון, דרך אגב הרמב"ם אמר רבים הדבר. אותו דבר גם כן הרמב"ם אמר, אם נדחה, זה לא יקרה. ולכן... אז מה, הספר הזה הוא ספר שכנוע לא למול? ממש לא, ממש לא. אני אמנם השתכנעתי, והדעה שלי היא ברורה, אבל אני כן חושב שאנשים צריכים לבחור. בספר הבאתי את העובדות, ניסיתי מאוד לא להכניס עטפה, יכול להיות שנכשלתי פה ושם, אבל יש פה הכל עובדות. כל מה שיש בספר אלו דברים שמבוססים על מחקרים, אני מניח שהדעה שלי כמובן נכנסה פה, כי זה אי אפשר בלי זה, אבל כמובן שאנשים צריכים לבחור.
בלי מידע, אנשים לא יוכלו לבחור. היום המידע הרבה יותר נגיש, עכשיו הוא גם נגיש בעזרת ספר. אני עובד עכשיו על ספר קיצור, כי לא הרבה אנשים רוצים לקרוא ספר. הספר הוא מרתק, הוא גם בין היתר, במה שקראתי, הוא מראה שהתופעה הזאת של ברית מילה היא נפוצה בכל העולם, בתרבויות רבות ביותר. רבע מהעולם נוהג ברית מילה, בלי קשר ליהדות, גם במזרח הרחוק, בקוריאה, כל מיני מקומות. התופעה הנפוצה, קודם כל, כמעט, בעצם כל האנשים שנימולים היום בעולם נימולו ללא רצונם. אין שום, המילה היא לא רפואית. כבר יותר מ-40 שנה לא עושים מילות רפואיות בעולם. והנימוק, רק שנייה, הנימוק באמת שזה מפחית את הסיכון למחלות. לא מחזיק מים. לא מחזיק מים. העובדה היא שאין אף ארגון רפואי בעולם שממליץ על ברית מילה, כולל לא הארגון הישראלי. וגם לא ארגון הבריאות העולמי. ארגון הבריאות העולמי כרגע מקדם מילה לבוגרים אפריקאים בארצות שיש בהם הרבה איידס ופחות מילה, לא רלוונטי לתינוקות, לא רלוונטי לילדים. הסיבה הרפואית, ואני מראה את זה בספר, היא לא רלוונטית. הסיבות שיש להם, יש באמת דיון, ואתה הזכרת את זה, זה עד כמה זה מבטא את המסורת שלנו ומבטא את הזהות שלנו. סליחה, אני למשל חושב שקצה הזין שלי הוא לא מה שמהווה את היהדות שלי. יש לי הרבה מאוד דברים אחרים ביהדות. העגלה שלי היא מאוד מלאה, ואני גם פונה לדתיים דרך אגב. כי מסתבר שהרבה מהמיתוסים הם גם חובים לדתיים. למשל, אין אף הוכחה שבתקופת התנ"ך בכלל עשו מילה לילדים. חוץ מהסיפור על יצחק, הפעם הראשונה שאנחנו יודעים ממש שיש ברית מילה בתוך העם היהודי, זה רק בגזרות אנטיוכוס, וזה רק במאה השנייה לפני הספירה. כל שאר המקומות זה הכל מילה של בוגרים, אין מילת ילודים, אין מילה בשמונה ימים, הכל כתוב בספר, מי שרוצה. אם ימצאו טעויות, אם ימצאו שגיאות, בבקשה, אני מוכן לתקן. אבל אני חושב שכל מה שכתבתי... תעודת הכשרות ניטלת ממך ברגע זה. ישראל כהן, השתכנעת? לא רק שלא השתכנעתי, אני גם קצת כועס, אבל אין... אני רואה שרן מגיע מהבית מדרש, הוא עם האצבע ועם הספר, עם כל המקורות. אין לנו זמן יותר. כאן נסיים, תודה רבה, נצא להפסקת פרסומות, חדשות ונשוב.